גוי כל מהותו זה גאווה. שימו לב, כל גוי שהשם נתן לו ממלכה, הגיע למדרגה שהוא אמר שהוא אלוהים. פרעה אמר לי יאורי ואני עשיתיני. ולמה? כי מצרים, כי כל אדם, בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא, בשביל לחיות הוא צריך מים. ומים יורדים מהשמיים. וכדי לקבל מים מהשמיים צריך להתפלל. אז יש קשר בין האדם לבורא. מצרים שותה מהנילוס. פרעה לא צריך כביכול את אלוקים. לי יאורי ואני עשיתיני. אני עשיתי את עצמי, הוא אומר, המדרוב הזה. הוא אומר שהוא לא הולך לשירותים. הוא לא היה הולך. כל היום היה מתאפק המדרוב הזה. אבל בלילה היה הולך. היה מסריח את כל היור המחלוע הזה. משה רבנו תפס אותו, הלכה מן יצא המימה, הוא מדבר איתו, והוא אומר לו, כן, אבל... הוא אומר, משה, כן, כן, תעמוד, תעמוד. אתה יכול לבוא אחר כך? לא, לא, לא. חבוד, אשר יצא, אשר יצא. לא הולך לשירותים, יא מדרוב, אתה מסריח את כל הנילוס עם מה חייסמק, איך אתה נראה. זה אנשים שהוא יעשה הכל, הוא יסבול כדי להגיד אני. אתם יודעים, אני סיפרתי לכם פעם, צעירים מוכנים לעשות את הכל, לחתוך את הבשר שלהם, לשים עגילים, לעשות קעקועים, קעקוע בגב של נשר, הוא לא רואה אותו, רק זה מאחוריו רואה את זה, מישהו ראה את... איפה הנשר? עד שהסתכלת הוא עף כבר, שוגע. הוא מוכן לעשות הכל, לשלם על זה כסף, לסבול, לעמוד בתור, וקעקים לו את הבשר שלו. למה? הוא ילך לים, זה גם לא במצב רגיל, אתה עם חולצה. כשהוא ילך לים, עכשיו צריך גם להתאמן. זה שרירים, אם אתה הולך לים, אין לך שרירים שלך נשר מאחורה, אתה נראה כמו עטלף, כמו נשר. אז הוא צריך לעשות שרירים. אתה צריך חזה התנופה, שוק הימין, שוקולדים של ורד הגליל. צריך כנפיים, צריך נוצות, צריך להתחיל לעוף. אז הוא הולך לים, כן, הוא עושה הליכה מקצה לקצה, והוא מסתכל כל רגע לצדדים, יש מניין שמסתכלים עליו. זה עושה לו את החשיבות, אתם מבינים? אדם מוכן לעשות הכל למען, תסתכלו עליי. זה כמו אני. אך שלי, תוכל להסתכל עליי? תסתכל עליי. שם ישמור אותך, תסתכל. תודה רבה. שם ישמור אותך. לא מסתכלים עליו, הוא מת, הוא לא שווה כלום.